וואו, מאוד מרגש לראות פה את כולן. ואני אתחיל בעצם גם אני אומר משהו קצר, שאני כבר כמה שנים, באמת הרבה שנים עוקבת אחרי הפעילות שלכן של התנועה, ומגיעה להרבה דברים, וכותבת לעצמי יומנים, ומראיינת חלקים מכן, ואני לומדת הרבה, ואני מקווה שמתישהו אני גם אוכל להגיד מה אני למדתי, מה אני לומדת, אבל עכשיו אני דווקא באתי בשביל לשתף ידע שאני מכירה מכל מיני מקורות אחרים, גם במחקרים שלי וגם מדברים שאני לומדת מסטודנטיות, מלמדת בשיעורים שלי, ובכלל הרבה מאוד ניסיון עם הזמן. כששאלה אותי ענת אם יש לי מצגת, אם אני רוצה להביא מצגת, אז אמרתי לה שלא, ואחר כך חשבתי על זה שאם הייתי עושה מצגת, הייתי בעצם שמה בה 3 שקופיות, שהיו בהן 3 תמונות כלליות. אז אני אתחיל בעצם את ההרצאה שלי, כל אחד מהחלקים שלה הוא בעצם יהיה תיאור של איזושהי תמונה שהייתי שמה במצגת, אבל אני לא שמתי במצגת, וממנה אני אנסה לדבר על השאלות האלה שהצגתי לכן. אז התמונה הראשונה שהייתי שמה במצגת, היא בעצם מורכבת מתמונה וסרטון. אז אני רוצה שתדמיינו תמונה שמצולמת בשנת 1975, במטה של האו"ם, בז'נבה, אני חושבת, או שנגיד, לא, התמונה הזאת ספציפית מצולמת במקסיקו סיטי. היא מצולמת בוועידה הראשונה של האו"ם, the First World Conference on Women, שמתקיימת ever, מעולם, והוועידה הזאת ב-1975 היא בעצם הניסיון הראשון לייצר שיתוף פעולה בינלאומי בין נשים ממדינות שונות. בתוך האולם יושבות נציגות של מדינות רבות, על השולחן יושבת המובילה של הכנס שהייתה שגרירה אמבסדור מפינלנד אני חושבת, ולמעלה יש שלט ענק של יוניפם, הלוגו של יוניפם, שבנוי כצורה של יונת שלום. כלומר, למעלה יש יונת שלום, ובתוכה את הסמל הידוע של הפמיניזם, של שוויון מגדרי, והכנס נפתח באמת באיזושהי השראה שהפעולה המשותפת הזאת שתביא לשינוי של חיים של נשים, היא זאת שגם תוביל בסופו של דבר לעולם טוב יותר ולעולם שלומני יותר. ובקהל יושבת גם לאה רבין אגב, שהייתה ראש המשלחת הישראלית לאותה פגישה, ובתוך האירוע הזה מצלמים או מראים לקהל של אנשים סרטון. ובסרטון הקטן הזה מצולמות נשים מכל העולם בחייהן היומיומיים, ובתמונות האלה, בסרטון הקטן הזה מצולמות נשים בהודו, בנגלדש, אפריקה שמדרום לסהרה, נשים שלמעשה מקוששות עצים כדי לנסות ולהדליק אש, נשים שצריכות לסחוב מים במרחקים ארוכים, נשים וילדות שרוצות ללכת וללמוד בבית ספר. והסרטון הזה מסתיים בצילום של ילדה בת 4, 5, שמסתכלת על המצלמה ואומרים, אנחנו כאן בשבילה. והילדה הזאת היא כמובן ילדה צבעונית. עכשיו אני מסתכלת על הילדה ואני אומרת, הנה זאת אני. כלומר, אני נולדתי פחות או יותר בשנות ה-70, ואני אומרת, הילדה הזו זאת אני. הילדה זאת היום היא אישה בשנות ה-40 או ה-50 שלה או ה-30 שלה, שיש לה השכלה, שיש לה בית, שיש לה מים זורמים, שיש לה יכולת להביע את הכל בעולם שלה, שיש לה מידה מסוימת של ביטחון אישי, כן, כזה או יותר או פחות, ואני חושבת ושואלת את עצמי, מה היו אותם אתגרים שישבו על השולחן של אותה ועידה, ואיך למעשה סימנו אותם וביטאו אותם, בדיוק כמו שסביונה אמרה, עכשיו אנחנו חושבות על 2030, נכון? ב-1975 חשבו עליי, ועכשיו באיזשהו אופן זה גם הזמן קצת להחזיר, נכון? אז אני שואלת אם היום היינו מקיימות את הוועידה של היום, ומאז 1975 התקיימו 4 ועידות, ב-1980, ב-1985, ואז ב-1995 בבייג'ין הייתה ה-Last World Conference בנושא נשים, שהוציא את מצע הפעולה של בייג'ין, והמצע הפעולה הזה בעצם למעשה מפרט שורה של יעדים גדולים מאוד, שצריך לשאוף כדי לקדם שוויון לנשים בכל העולם, ושלום כמובן הוא אחד הסעיפים המרכזיים מאוד במצע הפעולה של בייג'ין, ומאז לא התקיימו יותר כנסים כאלה. בין היתר בגלל הטענה שאין טעם לקיים כנסים עד שלא מיישמים את מה שכבר הוחלט, כי כבר בעצם אנחנו יודעות מה נדרש.
אבל אני רוצה להתחיל בעצם מהשאלה ההיפותטית, מה בעצם היה על השולחן אם היינו היום מגיעות לוועידת נשים כזו, והיה צריך באמת לנסות ולהבין את האתגרים הגדולים בעולם. והתמונה הזאת היא תמונה שבעצם לוקחת מבט על ושואלת מה מתרחש בעולם מסביבנו. ואני חוקרת מגדר, ואני גם חוקרת של יחסים בינלאומיים, ובעצם פה המקום שאני מתחילה להתנצל, אבל אני חושבת שכדי שאנחנו ננסה להבין את נקודת המבט הזאת, אנחנו צריכות לעשות מין זום אאוט מאוד מאוד גדול, ולשאול מה אנחנו יודעות בעצם על האתגרים הגלובליים בעולם הזה שלנו שמשתנה, והעולם הזה שאנחנו חיות בו היום בשנת 2019, הוא עולם שיש בו תחרות הולכת וגוברת בין מעצמות, בעיקר ארצות הברית, סין, אירופה, רוסיה ומדינות אחרות שמתחרות על התואר מעצמות, על שליטה, על משאבים ועל הגמוניה במובן הפוליטי. ובעצם זה סדר היום אפשר לומר שקובע את החיים של כמעט כולנו, גם במדינות מפותחות, גם במדינות המתפתחות, ורשימת הבעיות שמתרחשות תוך כדי המאבק הזה היא ארוכה, אבל אני חושבת שיש לנו 3 בעיות מרכזיות שקשורות למצב הזה, אבל שהן גם נוצרות ממנו. הראשונה הן סדרה של בעיות שנוגעות לתחום של סביבה והמצב האקולוגי, וכאן אנחנו מדברות על סוגיות שקשורות לניהול של אוכלוסין, נגישות למשאבים בסיסיים של מזון, נגישות למים, אוויר, טיפול בפסולת, כל השאלות האלה הן סוגיות דחופות ובוערות, ואני חושבת שאנחנו, חלק מאיתנו מבינות, ובעיקר מי שחוקרת את התחומים האלה בפוליטיקה בינלאומית, שמדינות לא יכולות להתמודד עם הבעיות האלה לבד. כלומר, במדינות חייבות שיתוף פעולה כדי לפתור חלק משמעותי מהשאלות האלה, בגלל שהים כמובן הוא ים שמדינות רבות חולקות אותו, את האוויר אנחנו חולקות, את המים אנחנו חולקות וכן הלאה, ולכן הסוגיות האלה לא יכולות להיפטר רק על ידי ריבונות של מדינות והחלטות פנים מדינתיות, ודורשות שיתוף פעולה בינלאומי. לכן זאת סוגיה בינלאומית. הסוגיה השנייה, מה? כן, אבל היא בינלאומית במובן הזה שגם ארגונים בינלאומיים צריכים לעסוק בה, נכון? זאת אומרת, היא באמת בהחלט בינלאומית במובן הזה שלא רק ארגונים מדינתיים עוסקים בה, אבל אין ספק הסוגיה השנייה היא סוגיה של התחמשות. מאז 2010 אנחנו רואות בכל מיני מדדים שיש עלייה בחימוש, בכמות הנשק שבעצם מיוצרת, נסחרת, נמכרת בעולם, ואנחנו רואות מדינות כמו למשל שוודיה, שהן לכאורה מדינות שלומניות, שיש בהן מדיניות שנקרא Feminist Foreign Policy, לשוודיה יש פמיניסט רשמית, Feminist Foreign Policy, אבל שוודיה בה בעת, מאז 2015, הפכה לאחת מיצואניות הנשק הגדולות ביותר, ואנחנו רואות את המגמה הזאת הולכת ומתפשטת, שלמעשה מדינות מייצרות יותר נשק כבד, וגם באותו זמן אנחנו רואות תפוצה שהיא הולכת וגוברת של נשק קל. נשק קל זה נשק רובים, כלי ירייה, נשק קל שמסתובב ונמכר בצורות לא חוקיות, והוא למעשה אחד הגורמים המשמעותיים ביותר לחוסר ביטחון ברחבי העולם. אז אנחנו מדברות על התחמשות, אנחנו מדברות על נשק קונבנציונלי, ואנחנו מדברות על נשק קל, אבל הדבר המפחיד ביותר הוא כמובן נשק גרעיני. וכשאנחנו מדברות על סכנות שאורבות לנו גלובלית, אנחנו בהחלט צריכות לזכור שנשק גרעיני זה דבר שקיים, למרות שאנחנו לא יכולות לראות אותו בעיניים ולגעת בו, נכון? אבל זה דבר שקיים, ולא רק שהוא קיים, אלא שמדיניות הצמצום של נשק גרעיני, שבעצם הראתה לנו מאז אמצע שנות ה-80 ועד היום צמצום של מספר נגיד ראשי נפץ גרעיניים, למעשה הולכת ונשחקת, ואנחנו רואות ניסיונות לייצר סוגים חדשים של נשק גרעיני, וכל העיסוק בשאלת הגרעין היא לא מתרחשת בוואקום או כאיזשהו מאבק של אגו, אלא היא קשורה לצורך לנסות ולהשיג יציבות בתחום הזה, שזה סוגיה מאוד מאוד קריטית. והדבר השלישי שבטח אתן יודעות, קשורה לטכנולוגיות של מידע, ולהתפתחות של טכנולוגיות מידע, לתלות הגוברת שלנו, כל אחת מאיתנו, וגם של המדינות וגם של הקהילות שלנו, בטכנולוגיות האלו, לשאלות שנוגעות לאתיקה, לפיקוח על הטכנולוגיות האלה, לאפשרות של המניפולציה של מידע בפוליטיקה, כל מיני שאלות שנוגעות לבינה מלאכותית, ואנחנו כפמיניסטיות וכנשים, אני חייבת לומר שאנחנו מה שנקרא מאוד מאוד מאחור, כלומר אנחנו סובלות ממה שנקרא ה-technology gap, יש איזשהו
פער טכנולוגי מאוד מאוד גדול בין היכולות, ולמרות שאני יודעת שאתן כתנועה למשל, יש לכם המון סקילס, כישורים אינטרנטיים, טכנולוגיים, אתן משתמשות בפלטפורמות האלה בכל מיני צורות יצירתיות, כדי לגייס חברות, כדי לספר מה אתן עושות, כדי לשדר את ההרצאה שלי. עדיין היכולת והידע שנמצא בתוך החדר הזה, באפשרות להשתמש בטכנולוגיות האלה כדי לעשות כל מיני דברים שאנחנו אפילו לא יכולות לדמיין, הידע הזה הוא מה שנקרא בדפיציט, נכון? אנחנו לא נמצאות בחזית של המקום הזה, ויש לנו הרבה מאוד, במובן הזה, פגיעות שצריך לחשוב עליה. ולזה יש להוסיף את המציאות הפוליטית במדינות רבות, ולא רק בישראל, שבה סביונה כבר דיברה על זה. אנחנו רואות ירידה מתמדת באמון במוסדות, בכלל, במוסדות הישנים, ובדמוקרטיה בפרט, וכשמשלבים את זה עם כל מיני פערים כלכליים, גדלים והולכים, והופעה מחודשת של לאומנות, קסנופוביה, גזענות, בעיקר בהקשר של דיונים על הגירה באירופה ובארצות הברית, נכון? כמו כל הדיונים על הגירה, חוקית ובלתי חוקית, בעצם מייצרים, מכוננים מחדש את התפיסות על כל מיני זהויות קולקטיביסטיות, שחלקן מאוד מאוד לאומיות, שבטיות, דתיות וכן הלאה. אז אנחנו מבינות שהסדר הפוליטי והמקומי משתנה אל מול עינינו. כל מה שאמרתי כנראה אתם כבר יודעות, אבל זה המקרו, וכשאנחנו מנסות לדמיין את הילדה הקטנה היום, מי זאת הילדה בת 4 היום, אז אנחנו צריכות לשאול את עצמנו מי זאת הילדה הזאת, איפה הילדה הזאת שאנחנו רוצות לחשוב עליה ולדבר עליה, ואנחנו צריכות לזכור שלהבנה הזאת שהעולם משתנה ושיש לנו אתגרים כל כך גדולים, אז אין בה ערך אם אנחנו לא מבינות שלכל התהליכים האלה אין השפעה אחידה בכל העולם, ולא כל הילדות בכל העולם נמצאות ברגע זה באותו המקום ובאותו המצב. ולכן כאן נכנסת לנו תיאוריה פמיניסטית וגם תיאוריות אחרות שעוסקות בנקודות מבט של מיעוטים, עמים ילידיים, קבוצות שנמצאות בדרום הגלובלי, ואנחנו עכשיו צריכות לשאול את עצמנו איך אנחנו מספרות את הסיפור הזה מנקודת המבט שלהן, כשאנחנו מסתכלות על יכולת ההישרדות של אותן קהילות, גם הכלכלית, גם התרבותית, גם הגופנית, במצב כזה. זאת אומרת שיכול להיות שחלק מאיתנו יהיה לנו אוויר בעוד 20 שנה או 30 שנה, אבל יש נשים בעולם וגם ילדים, בנים, שלא יהיה להם ממש אוויר נקי לנשום. ולכן השאלה היא באמת איך אנחנו מבינות מהי ההשפעה של אותם תהליכים באופן גלובלי, כשאנחנו מבינות שהיא לא אחידה. ושקבוצות שהן מוגזעות, קבוצות מיעוטים, קבוצות בשוליים, יושפעו כנראה בצורה הרבה יותר קריטית מהתהליכים האלה. אז עכשיו אני רוצה לומר מה יש לתיאוריה פמיניסטית לומר על ביטחון ועל חוסר ביטחון בינלאומי. לפני שאני אנסה לתת איזשהו טעימה מהתיאוריה על Feminist Security Studies ומה אומרת בעצם התיאוריה הזאת, על איך אנחנו צריכות לחשוב אחרת על הביטחון, אני רוצה עכשיו לעבור לשקופית אחרת. והשקופית השנייה שלי היא לקוחה ממש מהשבוע, היא בעצם שקופית של אישה אנונימית, תיירת בריטית בת 19 שנאנסה השבוע על ידי 12 גברים צעירים ישראלים בקפריסין, אוקיי? עכשיו, לא משנה לכאורה, הדבר הזה קרה או לא קרה, אתם מבינות שאתם מבינות שהדבר הזה קרה באיזשהו מקום בעולם, נכון? ולא רק פעם אחת בשבוע האחרון. הדבר הזה קרה במקום מסוים בעולם. זה ביטחון בינלאומי. למה זה בינלאומי? כי אנחנו מדברות על גברים ישראלים שנסעו לתיירות בקפריסין, פגשו אישה בריטית ואנסו אותה שם. עכשיו נשאל, תחת איזה חוק למשל צריך לשפוט את המקרה הזה, נכון? איפה התרחש המקרה הזה? בקפריסין? בבריטניה? בישראל? איפה המקום הגלובלי הזה שבו ניתן למעשה לחשוב על אונס קבוצתי כעל מעשה שהוא לגיטימי, שהוא מותר, שהוא, נכון? המושג הזה בין טובים שמופיע בעיתון היום הוא מושג מפתח כדי להבין את השיח הישראלי על אונס קבוצתי, נכון? כשנאמר אלה בני טובים זה מילת קוד. אם נחפש את המושג בין טובים באינטרנט אנחנו נמצא שהוא מופיע תמיד במקרים של אונס קבוצתי. נכון? עכשיו, אני לא ארחיב על זה ואני חושבת לא רק פשע קבוצתי, הרבה פעמים זה קבוצתי.
ואנחנו יכולות, ואני לא אדבר על זה היום, אבל במחקר על דינמיקות של אלימות בין גברים, אנחנו מגלות שלקבוצה ולהקשר הקבוצתי הזה, יש השפעה מאוד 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 גדולה על בעצם עידוד לאלימות קשה של אנשים שבאופן רגיל הם באמת בדרך כלל לא מבצעים אלימות קשה, ואונס קבוצתי היא דוגמה מאוד מאוד קיצונית. אבל אני רוצה לחזור עכשיו לדבר על מצב החירום הפמיניסטי, ואנחנו ניקח את הדוגמה הזאת של האישה הזאת ואנחנו נשאל האם האישה הזאת האם מצב החירום הזה הוא מצב שקשור לפוליטיקה הבינלאומית, הוא קשור ליעדים של 230 או לבייג'ין או למקסיקו, האם הוא קשור, האם אנחנו מתקדמות לאנשהו, נכון? כלומר, מהו מצב החירום הזה שבו כאשר אישה נאנסת, נרצחת, מוכה, בכל מיני מקומות, בכל מיני שלבים, בכל מיני אתרים, האם המצב הזה הוא לא איזשהו מצב חירום מתמיד? מתמיד. איזה כלים פוליטיים, איזה ניתוח פוליטי אנחנו יכולות להציע כדי להבין את האופי של מצב החירום הזה, וגם את הקשר בינו לבין אותם מצבי חירום שתיארתי קודם. הרי נשק גרעיני זה ברור לנו שמבחינת סקייל, היקף של פגיעה, מבחינה מספרית, הרי הפוטנציאל הפגיעה שלו הוא עצום פי כמה וכמה ממכת סכין, נכון? ובכל זאת פמיניסטיות שעוסקות בשאלות של ביטחון מבקשות בדיוק לדבר על זה. הן בדיוק מבקשות לדבר על כך שכאשר מנסים לטעון שיש סוגיות ביטחוניות שהן דחופות יותר, חשובות יותר, ובהן צריך לטפל, באותו הזמן נאנסת אישה תיירת על ידי 12 ישראלים בקפריסין. כלומר, אמפירית זה קרה, זה קורה. גם אם המשפט הספציפי הזה יראה שאולי כך וכך וכך, זה קרה במקום אחר, זה ברור לנו, נכון? זה הרי קרה, השבוע, אולי זה קורה, עכשיו, ממש עכשיו. כלומר, מצב החירום הפמיניסטי הוא סוג של באג כזה במערכת. הוא לא נענה לאופן שאנחנו חושבות על פוליטיקה מוסדית, פורמלית. מה? כלומר, הוא לא נענה לרצון שלנו בסדר, בביטחון, בהגנה במובן הזה. ולכאורה הוא מנותק מכל התהליכים הגדולים האלה. הוא קשור למשל לביטחון אישי ברחוב, לביטחון בבית, לאוטונומיה גופנית בתוך היחסים בין אישיים, ליכולת להיות בכבוד או להתפרנס במקום עבודה, יכולת לבוא לבית חולים, לממסד רפואי ולקבל טיפול הולם של נשים למשל ונערות וכן הלאה. אבל לחלוטין אנחנו יודעות כי זה לא מנותק. וכאן אני חוזרת לאותה ילדה או לאותה אישה ברקע. כל התהליכים האלה הגדולים שפועלים באופן יותר קשה על נשים עניות ונשים מוגזעות ונשים במדינות מתפתחות וילדות, למעשה אנחנו מגלות שהחשיפה שלהן לסוגים שונים ומרובים של אלימות היא יותר קשה. אני רוצה להסביר. למשל, אחד המחקרים שאני עושה בשנים האחרונות הוא מחקר על נשק קל בישראל ועל אלימות כלפי נשים. והעבודה הזאת לימדה אותי הרבה מאוד דברים. אחד הדברים שלמדתי מתוך אפילו התבוננות במספרים, מעבר לסיפורים, סיפורי חיים, אחד הדברים שלמדתי זו תגלית ממש מזעזעת. הסתכלתי על המספרים של רישיונות לנשק ומדיניות של מדינת ישראל ביחס להחזקת נשק קל מ-94 עד 2014, וגיליתי משהו מעניין, שבין 94 ל-2014 מדינת ישראל הרשמית נקטה במדיניות של צמצום נשק. כלומר, המדיניות הרשמית הייתה מדיניות של צמצום נשק בידיים של אזרחים.
ורואים את זה מבחינת רישיונות שניתנו להחזקה של נשק פרטי, רואים את זה בצמצום של היחס של צה"ל לנשק שיוצאים איתו הביתה, רואים את זה בניסיון לצמצם התאבדויות בנשק, רואים את זה בהחלטות ממשלה, בשינויים של חוק למניעת אלימות במשפחה, במעקב אחרי מי יכול ומי לא יכול לקבל נשק, ולמעשה אנחנו רואות שמספרן של נשים יהודיות שנרצחות בנשק שנמצא בידיים אזרחיות, אני אגיד אחרי זה סייג, הולך ויורד בצורה דרמטית ב-20 השנים האלה, חוץ מאשר קפיצה בתקופת האינתיפאדה השנייה, שאז מוצף המרחב האזרחי בנשק של חברות אבטחה. אבל נשק של חברות אבטחה הוא נשק מוסדי, כמובן, הוא לא נשק של רישיון פרטי. אז אנחנו רואים שמדינת ישראל בעצם נוקטת בסוג של מדיניות צמצום של נשק, שבה נשים, כתוצאה ממנה, באופן גורף אנחנו רואות שהסיכוי של אישה יהודייה להיפגע מנשק חם יורד בצורה דרמטית. באותה תקופה, באופן מוזר, הסיכוי של אישה ערבייה בישראל למות מנשק חם עולה בצורה דרמטית. אנחנו רואות בתחילת שנות ה-90 מספר הנשים שנרצחות בנשק חם, נשים ערביות, ובשנת 2017 מספרן, אנחנו רואות היפוך מגמה. אוקיי? זאת שאלת ביטחון. נשק היא סוגיה שקשורה לביטחון. לדבר על נשק, לחשוב על נשק, להחזיק נשק. הרי זאת שאלת ביטחון קלאסי, אין פה משהו. והנה אנחנו רואות איך באותה מדינה, תחת אותה מערכת חוקית, באותה לכאורה מגמה של שליטה על נשק קל, נשים משתי קבוצות שונות, למעשה מושפעות בצורה אחרת לחלוטין. וזה למה? מכיוון שרוב הנשק בחברה הערבית או הפלסטינית בישראל הוא כמובן בלתי חוקי. אז במובן הזה שאי אפשר להכיל עליו את הסנקציות או את המעקב שעושים על נשק חוקי. ולכו תוכיחו, נכון? שיש נשק. ולכו תוכיחו את הפגיעות הזו. ומה אפשר לעשות בכלל? אז אני רוצה לומר, ועכשיו הנשק הזה שבתוך הבית הוא נשק שנמצא ומתבונן בך. והוא מתבונן בך מתוך איזה מקום. את יודעת שהוא שם גם אם הוא לא מופעל עלייך. ואם יש אקדח במטבח וכן הלאה, הוא מתבונן בך והוא מהווה דרך מסוימת אולי לשמר שליטה גם בתוך הבית. לנשים יחסית, כמובן, רוב המחזיקים של הרישיון הם גברים בישראל, וגם בסקר שעשינו לפני שנה וחצי גילינו שבאופן כללי גברים יותר תומכים במתן הקלה לרישיונות, ומאז 2015 גלעד ארדן, באמת אמרתי 2014, מאז 2015 בעצם אנחנו רואות שבמקום שהמדינה תכיל מדיניות של צמצום נשק בחברה הערבית כמו בחברה היהודית, היא בעצם עשתה את המהלך ההפוך, היא למעשה החליטה להרחיב מחדש את תפוצת הנשק בחברה היהודית, ולכן אנחנו מניח שתוך 10 שנים מספר הנשים היהודיות שיהרגו בנשק חם על ידי אנשים קרובים אליהן הולך לעלות. אז עכשיו, כלומר, זה כנראה מה שהולך לקרות, והמדינה משקרת בבג"ץ, אז במובן הזה שגם איך מדינות משקרות על הנתונים, זו גם שאלה שמעניינת אותי באופן אישי. כשאני מסתכלת על הדיווחים של המדינה, גם בקהילה הבינלאומית וגם בבית המשפט, כי זה פשוט הדרך שבה הדברים האלה מוכשרים. בכל מקרה, אז אנחנו נזכור שיש קשר בין הפגיעות בבית, האלימות במשפחה, וכל מיני תחומים שנוגעים למדיניות רשמית בנושאים של ביטחון קלאסי, וכאמור, הנימוק של גלעד ארדן להרחבת אותם תקנות, הוא נימוק שנוגע למושג ביטחון לאומי, national security. בתיאוריה בכלל, אנחנו משתמשים יש דבר כזה, מושג שנקרא מילת מפתח, או מושג מפתח. המושג ביטחון לאומי הוא סוג של מושג כזה שיש לו משמעות עמוקה מאוד, ובעצם לא כולנו יכולות להשתמש בה באותה צורה, נכון? אם אני אומר, מחר בשם הביטחון הלאומי אני מחליטה שלא צריך נשק, אז אף אחד לא יתייחס אליי ברצינות, נכון? כי המילה שלי היא לא המילה, אני לא האדם הנכון להגיד את זה, נכון? את צריכה להיות האישה שנמצאת במקום הנכון, או האיש שנמצא במקום הנכון, כדי שלמילים האלה תהיה משמעות. לזה אנחנו קוראות speech act, כלומר, מתי למילה יש משמעות? מתי סכין, שבמטבח שלנו משמשת לחתוך ירקות, יכולה להפוך לאיום קיומי, איום לאומי,
כששר הביטחון ארדן אומר, אנחנו תחת טרור סכינאות, עכשיו משנים את היתרים לנשיאת נשק. ארדן הוא האיש שיש לו יכולת להחליט מהו איום קיומי. כלומר, ביטחון, אנחנו נניח שיש שחקנים מסוימים שיכולים להחליט איזה דבר מהווה איום קיומי. והם לא רק יכולים להחליט, הם יכולים לגייס משאבים, לגייס חוק, לגייס כוח, כדי למעשה לפעול נגד אותו איום בצורה שהיא ביטחונית. אז השאלה היא האם לנו כנגיד נשים בחברה האזרחית, לי כאקדמאית או נשים שהן אקטיביסטיות, יש להם את המעמד ואת היכולת להגיד זה איום ביטחוני, בואו נגייס משאבים. אחת הדוגמאות לאפשרות הזו, אני אתן לכם שתי דוגמאות לניסיון של פעילות, של גם חוקרות וגם פעילות פמיניסטיות וגם פוליטיקאיות לעשות את זה. שתי דוגמאות שונות. דוגמה אחת זאת החלטה 1325 של מועצת הביטחון. נכון? כלומר בעצם ההחלטה הזאת שהיא ההחלטה הראשונה שמועצת הביטחון אי פעם קיבלה שעוסקת בנשים בשנת 2000 הייתה ניסיון שנוצרה כתוצאה מניסיון של גם פעילות פמיניסטיות, רשת כזאת מאורגנת של פעילות פמיניסטיות ושל תיאורטיקניות ומומחיות, לבוא ולהראות שצריך לקחת בחשבון את מה שקורה לנשים במלחמה, את הפעילות של נשים בתנועות שלום, את מה שקורה על ידי גופים של האו"ם, כמו משמרות שלום של האו"ם שהיו מעורבים באלימות מינית, בסחר בנשים, בזנות של קטינות וכן הלאה. כלומר, הם באו ואמרו, הנה נכניס את זה לתוך אוצר המילים הביטחוני, לתוך הרפרטואר הזה של מועצת הביטחון, נכניס את המילה מגדר, נכניס את המילה נשים, נראה לכם שזה נמצא. הם עשו את זה, ואחרי שהם עשו את זה, אפשר לומר שהתרחש איזשהו שינוי תודעתי מאוד מאוד דרמטי, שלפעמים אנחנו לא ממש מבינות כמה הוא דרמטי, שאפשר לאנשים במקומות מסוימים בעולם לתבוע קול. אז למשל תהליך השלום בקולומביה שמתרחש בשנים האחרונות, היא דוגמה מורכבת, לא פשוטה, אבל שבה הייתה התייעצות סיסטמטית עם ארגוני נשים על הסכם השלום. ובאותו הזמן, אם אתם מפנות את המבט למיאנמר, צד השני של העולם, מיאנמר, ששם יש נשים שלא נמצאות בשולחן משא ומתן, נשים כפריות שלא יודעות בכלל שיש משא ומתן, נשים שהמלחמה הסיום של המלחמה, כלומר אנחנו מבינות, מה שקורה בקולומביה לא קורה במיאנמר, זה אותו זמן, זה לא שזה קורה בקולומביה, זה צריך לקרות בכל מקום, אבל בכל זאת זה קורה בקולומביה, שזה לכשעצמו דבר לא מובן מאליו. בכל מקרה, זאת דוגמה אחת לניסיון להכניס את המושגים של נשים ומגדר לתוך שיח הביטחוני על ידי כניסה למוסדות שבהם נוצרת מדיניות של ביטחון, כמו מועצת הביטחון. אבל דוגמאות אחרות הן בעצם מבוססות על הגדרה רחבה של המושג ביטחון, שבעצם כפעולה לצמצום כל הצורות של האלימות, מאלימות מלחמתית, אבל עד אלימות בין אישית, מגדרית, כלכלית, סביבתית, וככה תפיסה הזאת שהיא דומה מאוד למה שאנחנו קוראות human security, שמתמקדת באדם ולא במדינה, זה לא state security, זה human security, יש תפיסה כזאת שלמה, שגם מיוצרת בקהילה הבינלאומית, אז בדומה לזה פמיניסטיות מאמצות ומבקשות לחשוב על ביטחון מלמטה למעלה. הדוגמה שהבאתי קודם על הנשק היא דוגמה לניסיון לחשוב על נשק מלמטה ולא מלמעלה. מתוך חוויות החיים היומיומיות של מגע עם נשק. מתוך הדוגמה שהבאתי של אותה נערה, אותה אישה צעירה בריטית שנאנסת, זה ניסיון לחשוב על הסדר הגלובלי שמאפשר מפגש כזה מלמטה ולא מלמעלה. לחשוב על החוק מתוך חוויות החיים של נשים שיכולות להיאנס בחופשה, נכון? על ידי אנשים אחרים שהם תיירים. אז אפשר להשתמש במושג רצף של אלימות, continuum of violence, זה מושג שפמיניסטיות משתמשות בו, כדי לנסות להראות את הקשר בין אלימות לכאורה שמתרחשת ביום יום, במרחב הביתי, בעבודה ברחוב, לבין נשק גרעיני למשל. אומרות,
התיאורטיקניות האלה בספרות משתמשות במושג continuum of violence כדי לנסות לתאר ולהבין את הצורות השונות בין, את הקשרים בין צורות ומרחבים שונים של אלימות. והדוגמה שהבאתי של מדיניות הנשק למשל היא דוגמה כזאת, שהיא מראה איך למדיניות מדינתית יש השפעה מיידית ושונה על נשים במרחב הביתי. השקופית השלישית שמתחברת לזה היא בעצם שקופית שמורכבת מהמון המון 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 תמונות, ובשקופית הזו גם יש תמונות שלכן, ובתמונות האלה מופיעות כל מיני סוגים של נשים שמחליטות לצאת ולהתארגן נגד מלחמה, נגד אלימות, נגד הנורמליזציה של מצב החירום הפמיניסטי וגם נגד הנורמליזציה של מצב החירום המלחמתי. וזה הרגע שבו נשים בעצם מחליטות לעצור את החיים שלהן, או אולי זה לא רגע אחד, יכול להיות שזה משהו שלוקח, שהוא מתרחש לאורך זמן, ויוצאות לאיזושהי פעולה פוליטית. ואני חושבת שנגיד אנחנו נסתכל בישראל, הייתה לנו את שביתת הנשים הזאת השנה בדצמבר, נכון? זה היה בעצם, מה? ברביעי בדצמבר, קראו לזה שביתת נשים, אני שובתת, מצב חירום, נכון? כן, יצוין. אז שביתת הנשים הזאת הייתה רגע שבו קבוצה, שהובילו על ידי קבוצה של פעילות אקטיביסטיות פמיניסטיות יחסית צעירות שהחליטו להשתמש בכל מיני רשתות ומשאבים שלהן כדי באמת להגיד לא מוכנות יותר לשתוק ולהשבית על דבר הזה שהם קראו לו מצב החירום. אבל גם הדבר שאתן עושות, שאתן יוצאות לעמוד בצמתים כל חודש נגיד, כל חודש, שאתן הולכות ועושות צעדה כל שנה, נכון? אז הפעולות האלה הן כמובן חלק מאותו ניסיון לשבש את הסדר הקיים. והתמונות של האקטיביסטיות האלה, אני רוצה להשתמש בדמיון שלכן כדי לנסות לחשוב על כל מיני תמונות שיש לכן בראש, שהייתי יכולה לבחור של אקטיביסטיות ופעילות פמיניסטיות ונשים עושות שלום ונשים בשחור וארבע אמהות ונשים נגד מלחמה וקואליציית נשים לשלום ורגע אני מונה את תנועות השלום, יש לי דאטאבייס כזה שיש לי רשימה של כל תנועות השלום של נשים בישראל, אנחנו עושות מחקר גדול לארכיונים של כל תנועות השלום, יש לי רשימה, אני יודעת את הכל, את כל הפרטים, את כל השמות, אז אני ככה אדמיין את התמונות האלה, והתמונות הן שונות, הן כולן נראות, כל קבוצה כזו נראית קצת אחרת, אלה לובשות לבן, אלה לובשות שחור, אלה לובשות, מה? אלה לובשות סגול, אלה לובשות, נכון, אנחנו יודעות שלכל קבוצה יש איזה, אלה יש להם סיכה, הייתה הסיכה של בת שלום, כבר לא לובשות אותה היום, אבל אם תסתכלו על יעל דיין בתמונות שלה בכנסת בשנות ה-90, תמיד הייתה לה סיכה של בת שלום, ואז כולם ידעו מה זה אומר, נכון? אז כמובן אנחנו מדברות על זה שהתנועות האלה אפשר לבחור עליהן כל מיני, הם נראו בכל מיני צורות. אז אני רוצה לומר שהאקטיביסטיות, מה עושות אקטיביסטיות כאלה או פעילות או פמיניסטיות, מה הן עושות חוץ מאשר לשבש את הרגע או לשבש את המצב. מה שאני למדתי, ויש לי עוד 2 דקות, נכון? מה שאני למדתי זה שבתוך המרחבים האלה נוצר ידע שהוא ידע מאוד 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 חשוב, כי בעצם הוא ידע פוליטי שאין דרך אחרת כמעט ליצור אותו. ועולה השאלה איך הידע הזה הוא נוצר, כי הוא לא ידע שנוצר בתוך הצבא למשל, על מה הם בעיות הביטחון של מדינת ישראל, והוא לא ידע שנוצר בקבינט הביטחוני, והוא לא נוצר באוניברסיטה, והוא לא נוצר בכל מיני, איך אומרים, think tanks כאלה, לא, זה ידע על ביטחון, נכון? על בעיות ביטחון, שהוא נובע ונוצר מתוך איזשהו, קודם כל צורך דחוף, תחושה שיש פה איזה דחיפות, חירום,
הוא נוצר תוך כדי שיתוף של חוויות חיים שלא בהכרח נתפסות כבעיות ביטחון, וזה יכול להיעשות או בקבוצות סגורות ואינטימיות בלי שאף אחת יודעת, או בצורה פומבית כמו MeToo, נכון? בעצם שכולם רואות. התהליך הזה מוביל לפרימה של שתיקה על עוולות, הוא יכול, והוא גם יכול להביא, או תוך כדי התהליך הזה, מוצאים איזשהו קול אחר ואפשרויות של דיבור אחר כדי להמשיג את אותן בעיות, ובסופו של דבר הוא גם יכול להוביל לאלטרנטיבות פוליטיות מעשיות שהן מה שנקרא נטועות בתוך חוויה וידע יומיומי. אז אותן אקטיביסטיות שמופיעות בשקופית הבלתי נראית שמאחוריי, שאתם יכולות רק לדמיין אותן, הן אלה שמייצרות את האפשרויות האלה לחשיבה, וזה אתן. ואני רוצה לדבר על הפחד, אני אגמור בלהגיד משהו על פחד, ועל הפחד מפני שיחה על ביטחון ואלימות. ולדבר על נשק ועל אלימות ועל ביטחון, ובטח על נשק גרעיני ועל דברים כאלה, זה מאוד מפחיד. זה מפחיד כי אנחנו לכאורה לא יכולות לעשות כלום, כי אולי אנחנו לא מבינות, כי אולי אף אחד לא יקשיב לנו, וגם כי אולי זה פשוט יותר מדי. זה יותר מדי. טריגר קוראים לזה בסטודנטיות. ואז הפחד הזה הוא טמון בהפרה של סודות, בהפרה של שתיקות, וגם הוא קצת יכול לגרום לזה שהאקטיביסטיות הן לא כל כך נחמדות. לא כל כך אוהבים אותן, וזה יכול לגרור סנקציות. חברתיות, פוליטיות, אלימות לפעמים. ואני חושבת שזה מקום טוב ככה לסיים את בשאלה של באמת מה הדברים שחוסמים הרבה פעמים נשים שהן רוצות לשנות את הסדר הקיים מלדבר על ביטחון, למה זה מפחיד, מה המחירים ואיך אפשר באופן קולקטיבי כקבוצה אחת או כהרבה קבוצות להתארגן ביחד כדי לעזור אחת לשנייה להתמודד עם הפחד הזה. תודה רבה.